אוקיי, בואו תן לי סימן מתי מתחילים. אינבסטור 360 לייב. עומר רבינוביץ' ואורן ברסקי מארחים את בכירי תעשיית שוק ההון ועולם ההשקעות. אוקיי, אז ערב טוב לכולם, ערב טוב תמיר. טוב עומר. והיום יש כמה נושאים ממש מעניינים שכבר הרבה זמן אני רוצה לדבר איתה עליהם, ויש לנו פה אורח, הוא גם מציג את עצמו, אבל הנושא הראשון זה אירוע שלצערי אגב, אני אומר לצערי, רציתי להיות פה כמה פעמים, ואיכשהו כל פעם לא יצא לי, זה האירוע המפרסם של וורן באפט, שבו יש את העלייה לרגל של כל אנשי ההשקעות, קרנות הגידור, סוג שתחשבו מקום למפגש, לקשרים, המפגש אולי של תעשיית הפיננסים, שחזרת משם לא מזמן, אז למה? מה זה? מה לומדים? עד כמה וורן באפט וצ'רלי מנגר, שמי שלא מכיר, זה השותף אפילו היותר ותיק של וורן באפט, לדעתי, כמה הוא עכשיו? 98. 98. האם הם צלולים, ועד כמה, ומה למדת מהמפגש האחרון, ובכלל, איך החוויה ככה תכניס אותנו, אז זה ככה נושא שחשוב לי שנעבור עליו, הצגה עצמית, ואז כמובן, אנחנו מדברים על השקעות ערך, אתה מנהל קרן גידור בתחום של השקעות ערך, ובהשקעות ערך יש בגדול כמה אסטרטגיות, שוב, העולם הוא לא תבניתי, אבל אני אנסה רגע להכניס דברים לתבניות, כדי שזה יהיה יותר קל. הראשונה זה מה שנקרא Deep Value, יש לנו איזשהו, קודם כל, מה זה ערך? ערך זה שיש משהו שהשוק, לתפיסת המנהל, לא תופס אותו נכון, שיש שם המון פוטנציאל לרווח מאוד גבוה, הרבה פעמים גם עם סיכון יותר נמוך, תלוי בז'אנר, עם downside risk יותר מוגבל, ויש את השאלה איך יכול להיות כזה סיטואציה. אז בדרך כלל סיטואציות שיש, אני אחלק אותם גם שוב בפישוט יתר, יכול להיות יותר, שלושה תחומים. אחד זה שיש משבר, כלומר חברה במשבר שאולי יוצאת ממנו, שהשוק מתמחר את המשבר בצורה חמורה מדי. הנושא השני זה מה שאני קורא לזה, חלק קוראים לזה hidden gem, או undiscovery value, או שבגדול תחום משעמם שכרגע הוא לא בפוקוס, ופשוט חברה טובה, אפילו מעולה, במחיר סבבה, שפשוט היא במכפילים יותר זולים, כי כרגע זה לא בפוקוס, זה כאילו לא מעניין. דוגמאות קלאסיות היו חברות, נגיד, התוכנה בארץ, שבעבר נסחרו במכפילי רווח של 10, שהיום כולם ב-20 פלוס, או לא יודע, היה גם הרבה זמן אגב, זה היה בפרסומת שחברות הבנייה נסחרו במכפיל הון אחד, היום הם בשתיים, חלק פשוט תחום שהוא לא מעניין, והשלישי, זה יכול להיות משהו שהשוק לא מבין, כאילו החברה לא בהכרח מאוד מאוד זולה מבחינת מכפילים, אבל אולי שהטעם שלה, מה שנקרא, total addressable market, השוק שלה הוא הרבה יותר גדול ממה שחושבים, דוגמה טובה בעבר, זה עדיין ככה, אבל מיטרוניקס נגיד עם הניקוי הברירות, זה שוק ענק, היא הייתה מאוד מאוד קטנה, היא עשתה לדעתי איזה פי 20 כבר, כאילו מה שהונפקה דברים כאלה, אז יש כל מיני ז'אנרים, אז נרצה כדי להוריד את זה למשהו שהוא יותר פרקטי עבורכם, ביקשתי שווה קצת דוגמאות, שוב, לא המלצה, מדגיש את זה, צאו מתוך ראיית הנחה של לקוחות אינבסטור ולקוחות הקרן, מושקעים שם, ואם משהו נשמע רע, אז מושקעים בשורט, ואם משהו נשמע טוב, אז מושקעים בלונג, והכל מתוך פוזיציה, ובאופן כללי זה רק למטרות לימודיות, להבין את מה שאמרנו, את הנושא של השקעות איך יותר טוב, אבל זה ככה פרספקטיבה, ולפני שאתה מציג כאילו את עצמך, קח אותנו לאירוע, האירוע המפורסם אולי בעולם הפיננסים, איך זה, מה זה, תן לנו קצת טוב, אז ישר לעניין, מה זה בעצם? אני חושב שהמפגש בעומר, קודם כל זה אירוע מאוד מיוחד, לא חושב שיש משהו דומה לו בעולם הפיננסים או בעולם העסקי בכלל. בסוף זה אספת בעלי מניות של חברה ציבורית, ברקשייר האת'ווי, שאיכשהו, באספה הראשונה היו 12 איש, זה מאוד מפורסם, זה היה שנות ה-80 לדעתי,
ועכשיו מגיעים כל שנה 50,000 איש. זה בחור, אומה, זה אמצע ארצות הברית, יש שם שדות תירס וזהו. ומגיעים המון אנשים, אפילו שזה משודר ביאו פייננס בלייב. בלייב, כאילו עדיין. כן, גם משחק כדורגל זה משודר בלייב, לפעמים מדי אצטדיונים. אז נכון, אבל משחק כדורגל זה לא מישהו בן 91 ועוד חבר שלו בן 98, שיושבים במשך 6 שעות ומדברים על אינפלציה וביטוח, נכון? כן, כן. אז לכן אני אומר, זה משהו באמת מיוחד, ולמעשה זה קרנבל שלם, שיש את האספה המרכזית, שבו באמת וורן וצ'ארלי עונים על שאלות במשך בערך 6 שעות, ואז עושים עוד איזה שעה את האספת בעלי מניות הרשמית, שבוחרים בהם לדירקטורים שוב, וכל מיני דברים כאלה. וסביב זה יש המון פגישות, ואירועים, וכנסים, וארוחות, ומפגשים וכולי, והכל באווירה מאוד מיוחדת. אז זה המפגש, אבל תן לנו קצת יותר ככה אתה... זהו, אז תראה, זה מקום אחר. קודם כל, מרכז ארצות הברית בכלל, אתה מרגיש שצעדת לתוך שנות ה-80. אנשים אחרים, והכל באווירה מיוחדת. עכשיו, מה שאותי הכי תפס שם זה בעצם מי מגיע לשם. אז יש 2 סוגים של אנשים. אותם 50,000 איש מתחלקים לשניים. הסוג הראשון זה כמונו, זה מנהלי קרנות מכל העולם, אנשי עסקים, באים להיפגש, להחליף רעיונות, קצת לשמוע מוורן וצ'ארלי, באים, אתה יודע... כן, בהרבה פורומים אגב שאני מנוי עליהם, בסיקינג אלפא, דוגמה, כל מיני מנהלים, כאילו מומחה לריטי, מומחה לזה, להגיד, אני גם בישיבה, ויש לי בשעה הזו והזאת, כאילו פורום, בואו תפגשו אותי, ואני עושה איזה סמינר, כאילו זה הפולורס שלהם, כאילו, יש שם ממש סצנת... כן, ממש, נכון. אז יש הרבה, יש גם, אתה יודע, היה פורום עם מוניש פבראי נגיד, גיא ספיר, יש גם פורומים, גם ביל גייטס עושה שם איזה סשן. יש הרבה חבר'ה שמגיעים. שומעים אותנו טוב? כן, כן, עכשיו בסדר. מדהים. בקיצור... מוניש, רק תתן מי שלא מכיר ככה, אמרת, גיא ספיר זה מנהל קרן גידור סמי מפורסם בארץ, כתב הספר, מוניש פבראי, בחור הודי אמריקאי, מנהל, התפרסם בארוחה שהוא הזמין עם באפט לפני איזה 15 שנה, מנהל קרן גידור בארצות הברית עם אחת התשואות הטובות, כאילו היה לו תקופה ארוכה של 30% בשנה, לאורך 12 שנה או משהו כזה, ויש עוד הרבה שמות כאילו שמגיעים, כולם שם מאוד באווירת down to earth, כולם אוכלים באותם מקומות ומסתובבים באותם מקומות, אז זה מאוד נחמד. קצת הברנינג מן של למה הקרנות הגידור ככה. ולא, אתה יודע, אתה מוצא את עצמך הרבה פעמים בבר, שאתה אומר, יש פה עכשיו $100 מיליארד מסביב לשולחן, כאילו. בקיצור, אבל זאת לא הקבוצה המעניינת בעיניי. הקבוצה המעניינת זה דווקא הקבוצה השנייה, שזה אמריקאים רגילים, מורה מקליפורניה, וזה מישהו מטקסס שכבר לא זוכר מה הוא עושה, והרבה כאלה, שבעצם השקיעו בברקשייר האת'ווי לפני הרבה שנים, וזה הפנסיה שלהם. זאת אומרת, הם שמו את רוב חסכונותיהם אצל באפט, ועשו בעצם תשואה מאוד מאוד יוצא דופן, והם באים קצת לשמוע, ובתכלס להגיד תודה. תודה. וואלה, ממש כאילו, פשוט להוקיר את זה, כאילו... כן, כן, כי תחשוב, איזה אנשים שעשו, הדוגמה הכי מפורסמת, בסדר? סיפור קצר. זה גם תרמו, אלה שתרמו לבאר שבע, זה היה איזה רופא שיניים ומורה שעשו איזה 400, כאילו, משהו, סכום... הם עושים, תראה, עשו בסוף ברקשייר האת'ווי, עשתה מ-64 שוורן התחיל, עד היום תשואה של בערך 3.6 מיליון אחוז. כן? כן, כן, שמת $100, יש לך... כן. נגיד שמת $10,000, שזה הסכום הריאלי שאנשים באמת שמו, יש לך היום 360 מיליון. אוקיי? אם היית שם את זה ב-S&P, היה לך בערך
3 מיליון, שזה גם מכובד, כן? אבל... כן, אבל עדיין, 360 מיליון זה קצת יותר מ3 מיליון. בקיצור, תשמע סיפור. יש חבורה של רופאי עיניים שגרו באומה, ובשנות חייהם המוקדמות צברו קצת כסף, וחיפשו איפה להשקיע. עכשיו, אחד מהם במקרה הכיר את וורן, אתה יודע, בסוף זה עיירה קטנה, והוא היה צעיר, שמו אצלו כסף, זה היה עוד לפני ברקשייר האת'ווי, זה היה בתקופת השותפות, שוורן ניהל קרן שותפות. למי שלא מכיר, אז תן רגע, תקופת שנייה שותפות, אתה רוצה לתת לזה מילה אחת אולי? כן, באפט התחיל בעצם, את תחילת דרכו בהשקעות, אחרי שהוא סיים ללמוד בקולומביה, בילה בערך שנה בלשכנע את בנג'מין גרם, המרצה שלו, להעסיק אותו אצלו בחברה. בנג'מין גרם כל הזמן סירב, בסוף הוא הסכים, עבד שם איזו תקופה, ולאחר מכן בעצם חזר לאומה, זה היה בניו יורק, חזר לאומה, והקים שותפות השקעות ערך, בדיוק אגב כמו הקרן שאני מנהל, סוג של קרן גידור. כן, סוג שאז עוד לא היה, לא חושב שהיה מונח, אבל כן, סוג של קרן גידור, אז לא היה גיוס ומשקיעים קשירים וזה, היית הולך כאילו למי שאתה מכיר, הגיוס הראשון היה 6 חברים שנפגשו לארוחת ערב, וכל אחד שם משהו כמו $10,000 והתחילו. אז ככה זה התחיל. השותפות הזאת התנהלה משנות ה-50, אני לא זוכר, נדמה לי 57 עד 68, וב-68 השותפות בעצם פורקה, והשותפים קיבלו את מניות ברקשייר האת'ווי, שהוחזקו בשותפות, ומשם זה היה החברה, ברקשייר האת'ווי. בקיצור, הרופאים האלה, זוכר את הרופאי עיניים? אז הם השקיעו בשותפות. עכשיו, מה שמיוחד זה שהם היום, חלק כבר נפטרו, השאר הם בני קרוב ל100, הם לא מכרו אף פעם. זאת אומרת, זה כן, זה כאילו, זה סיפור כאילו, אוקיי. זה באפט סיפר על זה באחד המכתבים, כן? אגב, אנחנו פגשנו במקרה מישהי שעבדה אצל אחד הרופאים האלה, שבדיוק נפטר. בקיצור, החבר'ה האלה פשוט לא מכרו לאורך כל חייהם, ועשו תשואה של בערך 4 מיליון אחוזים. כאילו, תחשוב... כאילו, זה מאוד, כן, $10,000 שלהם זה... 400 מיליון. 400 מיליון, פשוט 400 מיליון דולר, כאילו. כן, כן, ומכלום, כן. אז זה שיעור של השקיע טווח ארוך, פה טווח מוגזם, אבל באמת, הרבה מהאנשים ששם, זה אנשים רגילים לגמרי, שבאים קצת לשמוע מצ'רלי ומורן על החיים, ולהגיד תודה על, אתה יודע, על הרבה שנים של השקעות משותפות. וזהו, חוץ מזה שומעים הרבה דברים מעניינים. אז טוב, מגניב, אז זה באמת האירוע, אמרו שזה יהיה האירוע האחרון, אז בוא נראה. אתה יודע, הם אופטימיים שיהיה עוד שנה. עוד שנה, כן, עד שהוא יחגוג 100, ואז... כן. ואז נראה, אוקיי, תן טיפה, אז רקע, אגב, שזה מעלה שאלה בלי קשר, שהיא שאלה מעניינת, סתם. היה פה גלעד אלטשולר באחד הכנסים שלנו, והוא אמר כמו שהוא השקיע, נגיד, באלוני חץ, בתחילת הפעילות, וזה עשה, בסוף הוא עובד טוב בנדל"ן, ואלוני חץ, לדעתי, עשה פי 20 על הכסף מההתחלה, לא יודע, במצועה מאוד מאוד גבוהה, והוא אמר בסוף, אין כמו להשקיע בחברה טובה פשוט לאורך זמן, מול נושא של כאילו, אוקיי, בוא נחפש את הטריגר פוינטס, שזה כאילו אולי, או חברה בדיסטרס וניקח את הגל שהיא מתאוששת, או חברה שכאילו מאוד מאוד עלתה, ואז נעבור לרעיון הבא, ומן הסתם שאתה עובר מגל לגל, יכול שאתה יכול לעשות הרבה יותר מהממוצע, והרבה מצד שני, לא בטוח שתתפוס עוד גל ועוד גל ועוד גל, כאילו, שזה נקודה שאולי נחזור אליה בהמשך, אבל בוא תן קצת רקע על עצמך, ואז ככה נצלול כך קצת יותר דוגמאות, ומה אתם עושים, ומה הקרן עושה, ומתוך זה נלמד. בשמחה. אז אני אספר על עצמי, אני רק חושב שיש נקודה אחת, אם תרצה, שעלתה שם בכנס שלקחנו משם, מדברים, באפט וצ'רלי אומרים, חוזרים על אותם דברים הרבה שנים, אבל יש מדי פעם דברים חדשים.
אז יש איזה משהו שמעניין שאמרו על האינפלציה, אתה רוצה כן, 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 נדבר על זה עכשיו או אחרי זה? אגב, גם אם אתה יכול לתת מה הם אומרים הרבה שנים, כי לא כולם מוכרים, ומה זה, אבל בוא תתחיל. כל מה שקשור לאירוע ונראה לדעתך חשוב, כך חופשיות. סבבה. אז תראי, מה שהם אומרים הרבה שנים, וזה בעצם הבסיס להשקעות ערך, ובאמת 60 שנה אותה מנטרה לא השתנתה. אומרים, כשאנחנו משקיעים במניה, צריך לזכור שאנחנו משקיעים לא באיזה סימול על המסך, אלא אנחנו משקיעים בעסק. ועסק שיש לו הכנסות ורווחים ומוצרים ולקוחות, ויש לו מהות עצמאית, ואם אנחנו שותפים של 0.1% בעסק, אז או שותפים ב100% בעסק, זה לא משנה, העיקרון אותו עיקרון. ושבטווח הארוך, שוק המניות משקף את שווי העסק. נכון. אוקיי? זה אגב זה עוד מבנג'מין גרהם, זאת אומרת, זה לא באפט המציא. יש גם הסכמה, בטווח הארוך אתה מתיישר לפי התוצאות האמיתיות, ובטווח הקצר זה עניין של טרנדים ועוד מלא דברים. בדיוק מה שאמרת. אז אתה יודע, אנחנו אומרים את זה, אבל זה לא כל כך קל להתנהג ככה. נכון. דיברנו על זה ככה בעבר, ואני חושב שזאת אגב תקופה מעולה לנתח את זה, אבל אולי נחזור לזה עוד מעט. מה שהיה חדש בכנס השנה, שזה מעניין, כולם היום שואלים איך משקיעים בתקופה של אינפלציה. נכון, אנחנו... אינפלציה? מה אתה מדבר? אינפלציה זה כאילו עליית מחירים, כאילו? אני לא בטוח, אני לא בטוח. אתה צוחק, אבל יש לי עובדים צעירים שהייתי שואל אותם לפני שנה, הם לא היו מאמינים שבכלל אי פעם יכול להיות דבר כזה. אבל יש אינפלציה, אנחנו לא יודעים מתי היא תסתיים, ובאספה מלא אנשים שואלים שאלות, ובוחרים, אתה יודע, חלק, כאילו יש הרבה שאלות שחוזרות, אז בוחרים חלק מהקהל שיעלו בעצם פיזית לשאול. אז ניגשה ילדה, אולי בת 11 או 12 למיקרופון, ושאלה, Dear Mr. Buffett, Mr. Munger, איך נכון לי להשקיע בזמן אינפלציה? ובאפט ענה תשובה מאוד מעניינת בעיניי. הוא אמר ככה, מה שהכי טוב בזמן אינפלציה, זה תשקיעי בכישורים שלך. למה הכוונה? הוא אומר, אם יש לך איזשהו משהו שאת יודעת לעשות, שאנשים מוכנים לשלם עליו כסף, איזשהו מוצר או שירות שיש לו ערך בשביל אנשים אחרים, תשקיעי בלפתח את הדבר הזה. ואם יש לך משהו שהוא בעצם יש לו ערך בעולם הקפיטליסטי, שאנשים מוכנים לשלם עליו, אז מה זה משנה אם את מחליפה את הערך הזה בערך אחר, בסחר חליפין, או במטילי זהב, או בכסף, או בדולר ששווה פחות, בסדר? ואני חושב שזה כאילו נשמע טריוויאלי אולי, אבל אם חושבים על זה, אז אני משליך את זה לעולם החברות. זאת אומרת, אם יש חברות שבאמת מייצרות ערך אמיתי ללקוחות, והלקוחות ימשיכו לרצות את המוצר או השירות הזה לטווח רחוק, אז האינפלציה אולי יכולה לעשות איזה זעזוע בטווח הקצר, אבל בטווח הארוך מה זה משנה? הם ישלמו יותר. כן, אז אותו ערך ייוצג על ידי, במקום $100 ייוצג על ידי $1,000, אבל זה לא משנה. אז אנחנו לקחנו את זה מאוד לעולם ההשקעות. חברות, תתן רק לפשט את זה, אם הבנתי נכון את הכוונה שלך, חברות שיש להן ערך שהוא מספיק גדול, שנותן להן פרייסינג פאוור מאוד חזק, כלומר, כי בסוף מי שישרוד זה מי שהמחירים עלו, אבל הלקוחות לא ישלמו יותר, אז הוא בבעיה, מבנה העלויות שלו עלה, ומבנה ההכנסות שלו כאילו אותו דבר. מי שמביא ערך יותר גבוה, יוכל גם מאות מחירים, אז גם מבנה העלויות שקצת עלה, יכול להיות שאפילו בסוף בנקודה עוד יותר טובה. נכון, זה ממש ככה, ואני חושב, לי לפחות זה מאוד עזר לחשוב על השקעות בתקופה הזאת,
וככה לבדל בין מי שנפגע מהאינפלציה למי שפחות נפגע. אני חושב שזו נקודה מאוד, מאוד מעניינת. יש עוד דברים, אבל זה אחד הדברים שחשבנו עליהם. זה גם תמיד עוזר לשמוע את צ'רלי ווורן שבאמת עברו המון, בסדר? מלחמת עולם ומשברים מכל סוג שהוא. אתה יכול לראות ממה הם מתרגשים, ואינפלציה ומה לא. אתה יכול להרגיש מהתשובות ממה הם מתרגשים וממה הם פחות מתרגשים, ואפשר ללמוד מזה הרבה. אוקיי, אז ככה, מומלץ בחום, יש שככה, אם שנה הבאה עוד מפגש, ויכול להיות, בוא נמשיך קצת קדימה. אתה רוצה ככה עוד טובות מהמפגש, או ככה זה התחיל לספר עצמך ונצלול לחברות, או... לא, נראה לי שזה המפגש. הכי חשוב, הכי חשוב זה שאתה יודע, אם הם בגיל 91, 98 הם מדברים לעניין, אולי גם אנחנו נוכל לשבת פה ולעשות פודקאסט עוד 50 שנה. אז אני מאחל לך וגם לי. אז מגניב, תן קצת רקע, איך הגעת, אתה מנהל היום קרן גידור, תספר קצת מה אתם עושים, איך הגעת לזה, קצת על עצמך, מה הרקע? סבבה. אני התחלתי את הקריירה בעצם בתור מהנדס, הייתי ב-8200, אז הייתי מהנדס אנרגיה, והייתה לי איזו חברה שבעצם נמכרה, ומצאתי את עצמי בגיל יחסית לקראת גיל 30, שוקל את הצעד הבא, ונזכרתי שאני מאוד מאוד אוהב השקעות, ובעצם מילדות משקיע כתחביב. אני חושב שעד גיל 20 כבר קראתי כל דבר שגרם ובאפט ועוד הרבה אחרים כתבו, ותמיד התחום ליווה אותי כל החיים, וכשהייתה הזדמנות, אז בעצם הצטרף אליי עוד שותף, והתחלנו להשקיע את הכסף של עצמנו. עבדנו 3 שנים לבד על כסף שלנו, כדי לראות שאנחנו יודעים להיות בטוחים שאנחנו יודעים לעשות את זה בקנה מידה גדול. ובעצם בהדרגה הדבר הזה התפתח לקרן, שזאת קרן קאי קפיטל, שאותה אני מנהל היום. קרן פרטית בעצם, קרן גידור, שעושה השקעות ערך, באמת במודל מאוד דומה למה שדיברנו עליו, שבאפט התחיל בשנות ה-50, שזה אומר שזה קרן מאוד ממוקדת, היא משקיעה בכמות קטנה של חברות, בין 15 ל-20 חברות, בכל רגע נתון. גם שימו לב שקטנה זה בין 15 ל-20 חברות, אולי שמחזיקים 3 מניות בכל התיק, או מניה אחת שזה כל התיק שלהם, אז... מניה אחת אני לא ממליץ, כי כולם טועים, אבל גם... בוא נגיד, רוב האנשים מחזיקים 500 מניות בכל התיק. נכון, כל ב-S&P, כן. אז הרעיון הוא כמובן לנצח את המדד, שבסוף, לאורך ההיסטוריה, אם מסתכלים על ההיסטוריה של השקעות בכלל, נגיד, אפשר להגיד מ-1900 וקצת, עד היום, שיש היסטוריה מתועדת, אז יש איזשהו מועדון של אנשים שניצחו את המדד לאורך הזמן הזה. מועדון קטן ויוקרתי, אבל הוא קיים. ומה לא, זה אחד מהביקורות הקרנות גידור, שהמועדון הוא לא גדול, אלא הוא קטן, ולך תאמר על מי שייכנס למועדון. נכון, וזה קשה, נכון, אתה צודק לגמרי, וזה קשה לזהות את הדבר הזה. אז מה שבעצם אנחנו עשינו זה, תראה, יש הרבה אנשים, זאת אומרת, אם חוקרים רואים, אפשר למצוא מאות רבות של אנשים במועדון הזה, וזה אלה שהתפרסמו, בסדר? יש את כל הסט קלרמן, ופיטר לינץ', וג'ול גרינבלט, ופיל פישר, וכל המפורסמים, ויש עוד. אנחנו ניסינו בעצם ללמוד מאוד לעומק את ההיסטוריה, מה משותף בין כל אותם חברים במועדון הזה,
ומתברר שיש הרבה מאוד במשותף. והמשותף הזה זה העקרונות של בנג'מין גרהם ווורן באפט. וזה בעצם מה שהקרן שלנו מנסה לעשות. זאת אומרת, לעקוב אחר אותם עקרונות בתחום ספציפי גם יותר. להיות במועדון. יש לנו קצת נטייה לתחומים מסורתיים יותר, תעשייה, אנרגיה, דברים של אולד סקול יותר, אבל אנחנו פתוחים להשקיע בכל שוק המניות, כל מה שאנחנו מבינים, בוא נקרא לזה ככה. אגב, מה זה, אמרת עקרונות, מה הם אותם עקרונות? אז יש הרבה ניואנסים, אבל העיקרון הכי חשוב הוא שוב מה שדיברנו עליו, הוא בעצם לנתח את העסק, לנסות להבין מה יהיו ההכנסות והרווחים שלו מעכשיו ועד עוד 100 שנה, אבל כמובן שה5 או 10 שנים הקרובות הם מה שחשובים. להכיר בזה ש90% מהעסקים הם פשוט קשה מאוד לעשות את זה, בסדר? אז אתה מוותר עליהם מראש. אבל העיקרון הוא שוב. כשאתה אומר קשה לעשות את זה, זה קשה לייצר הכנסות ורווחים גבוהים באורך זמן, כאילו פשוט... לא. יש הרבה עסקים שיעשו הכנסות ורווחים באורך זמן. קשה לדעת את זה מראש. הבנתי, מי העסקים, כאילו, אוקיי. באפט פעם אמר שהוא, אם הוא היה מלמד באוניברסיטה, אז הוא היה נותן כאילו מבחן לעשות ווליואציה של חברה, והוא היה נותן כאילו לתלמידים איזה חברת הייטק חדשה וזה, וכל מי שהיה נותן לו תשובה, הוא היה מכשיל אותו. כלומר שזה קשה מדי לעשות ווליואציה להרבה מאוד מהחברות. זו ווליואציה שאתה מרגיש איתה ביטחון. אז העיקרון הוא למצוא את אותן חברות שאתה מרגיש שאתה מבין, שאתה יודע איפה הם יהיו עוד 5 שנים או עוד 10 שנים, ולהשקיע בהן כאשר יש הזדמנות והשוק הולך נגדם. זה שמשהו לא בסדר ויש איזשהו טרנד קצר טווח שגורם למניה להיסחר מתחת לשווי הפנימי שלה. מתחת לשווי שנגזר מאותם רווחים. זהו, עיקרון אחד, בסדר? כל השאר זה נגזרות של הדבר הזה. אוקיי, אז אולי כדי שזה קצת יותר, אוקיי, ברור, כלומר, אתה בא ואתה אומר, תשמע, אני רוצה חברה טובה, שאני יכול לנתח אותה קדימה 5 או 10, אם זה מסקטור הטכנולוגיה, אני מחשיד, וורן באפט מחשיד אותם, אני אולי קצת יותר סרחה, אני אומר את זה מחצי חיוך, אבל שאתה מבין את הביזנס, שאתה מבין את ההצעת ערך, ושמשהו קצר טווח, בין אם זה טרנד, טרנדונומי, המומנטום נגדם, או באמת איזו בעיה שהיא רגעית, נקודתית, אבל שאתה רואה איך היא עוברת, ואז זה ייכנס אליה בשווי נמוך, כדי שדבר הזה יותר אולי ברור. אגב, הסוג הזה של חברות יש קטגוריות, כמו שאמרתי בהתחלה באמת, כאילו, זה משווה, זה, כאילו, איך אתה מקטרג אותם מבחינת קטגוריות, ובוא נקדוש לזה דוגמאות, שזה יותר קצת פרקטי. אז יש קטגוריות. קודם כל, חשוב להגיד שזה לא תמיד אנשים אוהבים להגיד, יש מניות ערך ומניות צמיחה, וזה שני עולמות שאין קשר ביניהם, אז זה לא לא לבאפט ולא למשקיעי ערך בכלל, יש איזה משהו נגד טכנולוגיה חדשה, או נגד חברות שצומחות מאוד מהר, בכלל לא. גם אפל זה אחת הפוזיציות הגדולות שבו. למשל, והיו עוד הרבה לאורך ההיסטוריה. בסדר? וגם אנחנו השקענו למשל בחברת SolarEdge, שהיא חברת צמיחה קלאסית. נכון, למה אגב? אז זה בדיוק הקטע. אז צמיחה זה דבר נהדר. השאלה היא, מה המחיר שאתה משלם עבור הצמיחה הזאת, והאם המחיר מצדיק אותה, אוקיי? בואו נדבר על SolarEdge, בסדר? SolarEdge, חברה שעושה, אתה רוצה לדבר על החברה... כן, כמה מילים, אני חושב שהרוב שמעו ומכירים. כן, מכירים, כבר חברה מפורסמת, פעם לא הייתה. SolarEdge חברה ישראלית, התחילה כסטארט-אפ מהרצליה, היום היא כבר חברה גדולה שנסחרת בנסדק.
שווה 16 מיליארד, עשתה בחמש שנים האחרונות 1,172%, ב10 שנים האחרונות, באמת, זה בערך מה שקיים בבורס, 5 שנים 1,172, אם כי רוב התשואה הייתה לא, האמת, חולק יפה בין השנים. אז סולאריג' עושה אלקטרוניקה לפאנלים סולאריים, והיא חברה שצמחה, מהרגע שהמוצר, הפטנט שלה בעצם נכנס לשימוש, צמחה בערך ב-25% בשנה, וכשאנחנו השקענו בה, היא באמת נסחרה בערך במכפיל רווח של 12. מאוד מאוד זול. בעצם אם מחשבים את שווי החברה שנגזר מאותם 25% בשנה, לאורך כמה שנים, שאתה חושב שהם יצמחו, כך נגיד 5 שנים, אז זה יוצא תמחור זול, ולכן זה השקעה טובה, אפילו שזה חברת צמיחה, בסדר? כאילו העניין עם מניות טכנולוגיה, שבאפט ככה מציין את הרתיעה הזאת ממנה, הוא נובע מכל אותם חברות שאתה מסתכל עליהן, שיש להן מוצר מדהים, בסדר? ואתה אומר, וואו, זה מרגיש לי נפלא, אולי זה ישנה את העולם, אני רוצה להשתמש בזה, אבל החברה צריכה לצמוח ב-50% או ב-100% בשנה, לאורך 10 שנים או משהו כזה, כדי להצדיק את המחיר. עכשיו, אתה יודע כמה חברות צומחות בסדר גודל הזה? בסוף זה שברירי אחוז. זאת אומרת, כל הגוגל ופייסבוק ואמזון וחברות וגם אין צומחות בכל כך הרבה. היום, הפעם כן. נכון, אבל בוא נגיד חברות שבכלל, שעשו את זה בכלל, אי פעם. אז זה פשוט מאוד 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 קשה, אוקיי? אז כולנו היינו רוצים להשקיע בחברות האלה. זה פשוט מאוד מאוד קשה למצוא משהו שאתה מרגיש מספיק בטוח במחיר שלו. אז אם אתה משקיע את זה במחיר מכפיל 12 על הרווח, זה מעניין. במכפיל 50 על המחירות או 30 על המחירות, פחות מעניין. כן. ושוב, כל מי אם מישהו מכיר חברה שצומחת ב-25% בשנה ונסחרת במכפיל 12 על הרווח, אז שישלח לנו את השם בצ'אט. אנחנו נשמח להשקיע בה. אז זהו, רק כדי לא להגיד שאנחנו לא אוהבים מניות צמיחה או משהו כזה, אנחנו אוהבים את כל מה שנסחר הרבה מתחת למה שהוא שווה. למרות שיש תזה על מניות צמיחה, ששמעתי דווקא משקיע מאוד מאוד טוב, שאומר, רוב המשקיעים מנתחים what can goes wrong, מה יכול ללכת לא טוב. ואז גם בחברת צמיחה, אז איך אתה מתמחר אותה? אתה אומר, אוקיי, אני יכול לראות אותה צומח ב5 שנים הקרובות ב-25%, אבל אחרי 5 שנים, אני שם מקדם הרבה יותר נמוך, שתשמח ב5%, ב7%, ב10 שנים, כי מי יודע. והוא קורא לזה, אחד מהתחומים שהם הכי פחות, הכי undervalued, הוא הזנב ארוך. מי אמר שבהכרח אחרי 5 שנים, החברה תפסיק לצמוח? ואם מחשבים את זה שכאילו, היא כן תמשיך לצמוח, אגב, בגלל מקריות, בגלל עוד שוק, בגלל עוד הרבה דברים, אז פתאום מקבלים מכפלות כאילו מאוד קשה לנפש האנושית לתמחר שחברה יכולה לצמוח לטווח ארוך, והרבה פעמים דווקא החברות צמיחה, בגלל שלא מתמחרים את זה, גם עניין של אופנות, הן הרבה פעמים יכולות הרבה יותר זולות ממה שנראה שהן כביכול. אני מסכים לחלוטין. אני רק אומר שזה אנליזה שהיא מאוד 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 קשה, זאת אומרת, עכשיו, אם חברה צומחת ב-25% לאורך, לא משנה, 10 שנים, אז היא כבר גדולה פי 100 או משהו כזה. אתה יודע, הקורונה לימדה את כולנו קצת לחשוב אקספוננציאלית, כן? אז החברה, אז העולם השתנה, בסדר? ברגע שהחברה נהייתה גדולה פי 100, היא השתלטה על איזשהו שוק, או שלפחות משהו דרמטי השתנה. 25% בשנה ב10 שנים, זה פי 10 החברה. כלומר, זה הסתכלתי עכשיו, כאילו, נגיד, היא מכרה $1,000,000, אז היא מוכרת מכרה במיליארד ב10 מיליארד, כאילו, שזה עדיין המון, כאילו. כן, פספסתי רק בסדר גודל אחד. ב-20 שנה זה כבר מתקרב לפי 100, נכון. כן. זהו, יש, בקיצור, זה נהדר, אגב, אם מוצאים חברות כאלה, זה ההשקעה הכי טובה שיכולה להיות. כל מה שאני אומר זה
לנו לפחות, בסדר? יש אנשים אחרים שאולי יש להם סט כישורים אחר, אבל אני יכול להגיד שלנו וגם למשקיעי ערך כמו באפט וכאלה, אנחנו אומרים, למה ללכת לפתור חידה מאוד מאוד קשה, כמו להגיד, אם החברה הזאת יכולה למכור פי 10 או פי 100, כשיש לי חברה שכל מה שאני צריך זה שהיא תמכור כמו שהיא מכרה לפני 2 ואז אנחנו יודעים להרוויח גם שם. אז שוב, זה טוב וזה טוב, והסוד העיקרי הוא פשוט להתייחס לחברה עצמה, ולא למה שקורה היום בשוק המניות. אוקיי, אז בואו ככה ניקח דוגמאות. אגב, סתם אנקדוטה מדהימה. כאילו, הסתכלתי, חברה שתומכת ב-25% בשנה, 20 שנה, היא פי 86 במחירות. אמרתי, מה קורה שאני משנה את ה-25% ל-26%, רק כדי להבין. אז במקום פי 86, זה פתאום כאילו פי 100. כאילו, תחשבו, זה עוד 1,000, כאילו, עוד 14 זה עוד 1,400% במחירות, כאילו שזה, כאילו כל אחוז צמיחה. עכשיו, למה אני מדגיש את זה? כי זה רק מראה את הרגישות של המודלים. היום, למה חברות נחתכות ב-50% או ב-60% בבת אחת? תחשבו, ציפו שחברה תצמח במשך, סתם דוגמה, 20 שנה ב-20%. אז כאילו במודל, הפיננסי הבסיסי היא הייתה פי 38 על המחירות. פתאום מכניסים שהיא תצמח רק ב-15%, שזה אומרים, מה, זה עדיין יפה, אבל במקום בפי 38 זה פי 16, זה פחות, כאילו זה 40% מאיפה שהיא אמורה להיות. כאילו עכשיו, כשההכנסה לצמוח פתאום במקום פי 38 זה רק פי 16, זה אומר שהרווח נפגע הרבה יותר, כי כאילו כל העיקרון שבסקייל, גם המרג'ין מתרחב. כאילו... בתקווה, כן. בתקווה, שגם השולי רווח מתרחבים, כלומר, זה למה בשוק האמריקאי מבין למה הוא כל כך אכזר, שזה שוק שיותר מתי צמחה, מול השוק שאתה אומר, אחידה לא פתורה. אז בוא תחוד לנו את אחידה לא פתורה. תן לנו דוגמה יש את אחידה לא פתורה, שהיא חברות צמיחה, שצמחות הרבה ומתומחרות יקר, ויש מה שאתה אומר, את אחידה של חברות יותר פשוטות, שמתומחרות גם הרבה יותר זול. בוא, תן לנו דוגמה לחידות כאלה. כן, אז נדבר על, מה דעתך? על רכב, על ספנות, על תעופה. ממה נתחיל האמת, שהטובה, ספנות האמת לא שמעתי הרבה זמן. יאללה, ספנות. בוא נתחיל מספנות. רק הדוגמה שנתת נהדרת, כי זה בדיוק הסיבה שאני אומר לאנשים, למה שווה להתאמץ נגיד, ולבחון קרנות כמו שלנו, כמו קאי קפיטל, ולא פשוט להשקיע ב-S&P 500 לישון בשקט בלילה, בלי להתאמץ יותר מדי. אז אני אומר, תאר לך שאנחנו ננצח את ה-S&P ב-2% בשנה. אנחנו שואפים לנצח ביותר, אבל נניח שננצח ב-2% בשנה. דרמטי, כל אחוז... עוד 20 שנה, תחשוב איזה פער יהיה. אני אגיד לך בדיוק, נגיד ה-S&P עושה... נגיד ה-S&P עושה את ה-9%, 10% שלו, אנחנו נעשה 12. 10% בחזקת 20, זה אומר אם היה לכם מיליון, יש לכם 6.7 מיליון. אבל אם אתם עושים 12%, אז כבר יש לכם 9.6, 50% יותר, למרות שזה כ-20% בצורה, 50% יותר בכסף, פי 10 במקום פי 6. דרמטי, נכון? כל אחוז הוא מטורף בעולם ההשקעות, ריבית דריבית. אוקיי, בואו נלך לעולם הספנות. יאללה. עולם הספנות, דוגמה מעניינת להשקעת ערך היום. מה שעבר על התעשייה הזאת ב-20 שנה האחרונות זה משהו סופר מעניין בעיניי לפחות כמשקיע. ספנות כולנו מכירים, בסדר? זה הספינות הגדולות שנוסעות מכולות וסחורות ברחבי העולם. תעשייה מאוד סיקליקלית. מה זה אומר? מייצרים הרבה ספינות, יש הרבה היצע של ספינות ביחס לביקוש לסחר בינלאומי, מחירים יורדים. חברות רואות שהמחירים יורדים, מפסיקות להזמין ספינות, לאט לאט יש פחות קיבולת של ספינות כדי להוביל סחורות, הביקוש ממשיך לעלות, המחירים עולים, וחוזר חלילה... המחירים עולים, מייצרים יותר ספינות, מחירים יורדים. בדיוק. אוקיי. אז מה הדרמה? מה השתנה לנו?
אז מה שהשתנה, זה שהסייקלים האחרונים היו פשוט קיצוניים. זה הכל התחיל בשנות ה-2000, בסדר? ממקום, בכלל מגרמניה. הממשלה הגרמנית הוציאה איזו שורה של הטבות מס, ועוד הטבות חוקיות אחרות, כדי לעודד בניית ספינות, אוקיי? גרמנים בנו מלא ספינות, עד שבאזור שנת 2010... ספינות וצוללות שמוכרו לישראל. וצוללות, נכון. אכן מספנות גרמניות, באמת טובות, ובנו בערך חלק עצום מהצי העולמי, ובאזור שנת 2010 נוצר כבר המון היצע של ספינות ביחס לביקוש. מחירים התחילו לרדת, והתעשייה ממש הגיעה לשפל. צים פשטת הרגל. צים פשטת הרגל, חברה גדולה מצים פי 10 בשם אנג'ין, גם פשטת הרגל, היה שוק בכל התעשייה. פשוט המחירים היו כל כך נמוכים, שאנשים לא יודעים מה לעשות בכלל אם להוציא את הספינות כאילו, לקחת את המשלוח בכלל. ואז כמובן הפסיקו לייצר ספינות, ולאט לאט ב-2019 המחירים התחילו להתאושש, ואז ב-2020 הגענו למצב שגם אין ספינות, וגם יש קורונה. שבקורונה אנשים הזמינו יותר דברים באינטרנט, והביקוש לספנות עלה בערך פי 2. אז קיבלנו ממה שהיה לואו של הלואו של 2016, קיבלנו היי משוגע בשנה האחרונה, ברמה שיש חברות ספנות שהרוויחו השנה ב-2021 והחציון הראשון של 2022, שהסתיים לפני כמה שבועות, הרוויחו בערך כמו כל ה-20 שנה האחרונות ביחד, בשנה אחת. כן, נשים את זה מספרים, תסתכלו נגיד את סים כדוגמה, 2012 הרוויחו 4 מיליארד, 2016, מה שהוא דיבר, השנה הפחות טובה, הרוויחו 2.5 מיליארד, כלומר ירידה של 40%. הרווח שלהם אגב... תסתכל על הכנסות או... על הכנסות. הרווח שלהם אגב היה מינוס 80 מיליון. ה-Operating Income זה עוד לפני מימון. זה עוד לפני ההוצאות המימוניות. הרווח האופרטיבי היה מינוס 68 מיליון דולר. זה מה שהם הפסידו. וזו שתגידו שלפני זה הם הרוויחו הרבה, כאילו 2015 הרוויחו 2 מיליון, 2017 הרוויחו 6 מיליון, 2022 הרוויחו במקום 6 מיליון, 5.7 מיליארד דולר. 5.7 מיליארד דולר רק כדי להבין רווח, בשקלים זה... פי 1,000? פי 1,000, אבל בשקלים זה כאילו זה 20 ומשהו מיליארד. 20 ומשהו מיליארד זה גודל של בנק בארץ, כאילו, זה, כאילו ברווח, בקש, כאילו זה... זה שנה משוגעת. כן. ואגב, אתה יודע, אפילו... גם ב-20 הרוויחו 600 מיליון, שזה גם... כן. אפילו ג'ו ביידן מדבר על זה עכשיו הרבה, שאחת הסיבות המרכזיות לאינפלציה שאנחנו רואים, זה אותן חברות ספנות. זאת אומרת... אז הצופה עכשיו שמקשיב פה אומר, תשמע, אוקיי, אתה מסביר לי למה לקנות משהו, וגם נגיד סים עלתה ב-300%, היא הייתה ב-11 עכשיו מ-50, אז אתה מסביר לי למה אני מכניס את עצמי כמו הסאקר האחרון לטרנד שכבר היה. בוא, כאילו, מה התזת לונג שלך? אז קודם כל אנחנו משקיעים בחברות אחרות, דווקא לא בהכרח בצים, אבל... תתן דוגמה לחברה, סתם שאת המספרים, מול העיניים. נגיד, אנחנו משקיעים בחברה שנקראת טקסטיינר, נגיד. הסימבול זה TGA, נכון. ובעוד חברה נוספת שאת שמה לא נחשוף, כי אנחנו עדיין בונים שם פוזיציה. אז מה שקרה בחודשים, אוקיי, אז עכשיו הגענו כבר, עברנו את הפיק, ומחירי הספנות מתחילים לרדת, הזמינו המון ספינות, ההייפ של הקורונה קצת נרגע, כבר רואים מגמת ירידה, ובחודשים האחרונים, אז הרבה מהחברות שוב חזרו לרדת, זאת אומרת, המניות עלו ושוב חזרו לרדת. עכשיו, והטרנד הזה, זאת אומרת, התחושה שבשוק, שעוד שנייה יהיה מיתון, ולא יהיה ביקוש לתעבורה ימית,
ומחירי הספנות שוב ירדו לאיזשהו שפל של לא יודע מה. כן, שבקושי הרוויחו כסף. בקושי הרוויחו כסף, וזה, אז יוצר טרנד נגד המניות האלה, ואם תשימו לב, רובן ירדו כברת דרך מהשיא שהם הגיעו אליו בתחילת שנה או משהו כזה. אני מניח אני לא זוכר, אבל אני מניח שגם בצים. נכון, היה ירידה במניות. אז אוקיי, אז מה TGA עושה ומה השתנה? למה זה מעניין לתפיסתך? אז בתקופה הנוכחית, שבכלל בשנה וחצי האחרונות, יש חברות שניצלו את המצב הטוב ועשו משהו מאוד מעניין. הם בעצם סגרו הסכמים מול הלקוחות שלהם לטווחי זמן מאוד ארוכים. הם אמרו, סבבה, עכשיו המצב טוב, עכשיו אנחנו נשים את כל הרגל על הגז. למה שהלקוח יסכים מכזה דבר? כי הוא כרגע מרוויח, הוא צריך את המוצר. זאת אומרת, TGH, למשל, טקסטיינר מספקת מכולות. ספינות, חברות הספנות, כמו צים, שהן לקוח, מרוויחות עכשיו כל כך הרבה כסף, וצריכות את המוצר שהן מוכנות לשלם הרבה. זה משתלם להן גם. אוקיי. אז חברות כמו טקסטיינר הצליחו לסגור חוזים להמון המון זמן. וזה מאפיין של החברות שאנחנו בוחרים להשקיע בהן. אז המשמעות של החוזים האלה היא שיש לנו בעצם הכנסות ורווחים מובטחים לתקופה ארוכה קדימה, לפעמים עד 10 או 12 שנה קדימה. החוזים האלה ארוכים מאוד. כן. אז אפילו שעכשיו יש טרנד בחודשים האחרונים נגד החברות האלה, ואגב, יש סבירות לא קטנה שהטרנד הזה גם יימשך, אז מי שמסתכל על הערך האמיתי של החברה, על ההכנסות והרווחים שהם מובטחים במקרה הזה, יכול לראות שהן בעצם שוות הרבה יותר, חלק מהחברות, כן, ממש לא כולם, שוות הרבה יותר ממחיר המניה שלהם היום. הבנתי. אוקיי, אז זה ככה לגבי הספנות, מה שאתה אומר שבהרבה תחומים אנשים מבינים שכאילו המחיר כבר ירד, חושבים שזה הפסדי, אבל הם סגרו חוזים לטווח יותר ארוך. הרב TDH היא באמת באזור מכפיל 5 על הרווח, כאילו, עכשיו מצד שני אני מסתכל פה יש לה לא מעט חוב, כלומר החברה שווה 1.4 מיליארד בבורסה, אבל יש לה חוב של כמעט 6 מיליארד, שזה אומר, 5.5, פחות הקש, 5 וקצת מיליארד, שזה לא כזה נמוך, כלומר, אם דברים ילכו טוב, אז היא אמורה מאוד מאוד ליהנות מזה, ואם דברים ילכו פחות טוב, אז... כן, שוב, השאלה היא כמה... אנחנו מדברים פה ככה על חברות, כאילו, מזכירים את עיקר התזה, אבל כשלמשל אצלנו בקאי קפיטל, כשאנחנו משקיעים בחברה כזאת או חברה אחרת, אז זה לאחר אנליזה של לפעמים נמשכת תמיד שבועות ולפעמים חודשים. אחרי שכתבנו בעצמנו בערך 100 עמודים של אנליזה על הסוגיה הזאת, שמנתחים בצורה מאוד מתודולוגית המון פרמטרים. אז נגיד החוב הזה, אז שוב, זה משהו שצריך לנתח. באיזה תרחישים החברה תוכל להחזיר, לא תוכל להחזיר, האם זה באמת מסוכן, מה לוז החזר החוב, מה היחס כיסוי ריבית, ועוד פרמטרים רבים. יש חברות עם יותר מדי חוב, יש חברות עם פחות מדי, שוב, כאן צריך לנתח לפרטים, וזה בדיוק העבודה שלנו. זאת אומרת, לראות שהחברה עומדת להרוויח זה יופי, אבל לנתח כדי להיות בטוח. שב10 שנים האחרונות היא גם לא נתנה כמעט תשואה, היא מינוס 18% במהלך עשור, TGH. כן. אז כאילו, זה 10 שנים, אתה אומר. שים לב שהיא עלתה מאוד ב-20, נכון, אז אתה עלייה ממש 21, והיא ירדה שוב לאחרונה. כן. אז רק כדי להבין, כדי שיהיה לנו ערך לימודי, ואז נעבור לדוגמה הבאה, בעצם אתה אומר, הערך החבוי פה, אם אתה רוצה למשקיע ערך, הוא השוק אומר, זה תחום שהרווח שלו ירד, אבל השוק לא מבין מספיק הערך החבוי, זה שהחברה סגרה הרבה חוזים ארוכים, והשוק לא מבין את זה, הוא חושב, המחירים יורדים, יאללה, מעכשיו
כן. היא תרוויח פחות, והוא לא מבין כאילו שהחוזים הם הרבה יותר ארוכים ממה שחושבים. זה כאילו בגס, אם אני רוצה טיפה לפשט יתר על המידה. כן, גם לא מבין, זה העיקר, וגם אומר, הדברים בטווח הקצר נראים לא משהו, אז אני מעדיף למכור. זה הגישה של רוב המשקיעים. אוקיי, נקסט, בוא נעבור לאיזה, אז זה קצת היה לעולם הספנות, אגב, הבנתי גם בקשר קצת קשור לעולם השבבים שהיה אובר וזה, שכל האובר הזה גרם לשחקנים קצת להתמרכז, מה שנקרא קונסטליזציה, והיום באופן כללי בעולם הספנות יש פחות שחקנים מבעבר. כאילו... כן, קרה שם משהו מאוד מעניין, הם פשוט עשו alliances, זאת אומרת, החברות, הספנות הגדולות, התאגדו בעצם לשלושה איגודים, שמבחינות רבות, כל איגוד זה כבר אותה חברה. זאת אומרת, היום אתה מזמין מקום בספינה, אתה מזמין את זה מאיגוד של 3 חברות, לא מאחת. וואלה. אז כן, יש שם קונסולידציה חזקה. ואותו פרייסינג, אותו הכל, אותו... אני חושב שהפרייסינג, אני חושב שכן. אני לא בטוח, צריך לשאול מישהו שממש שולח מכולות day to day, אבל בעיקר, אגב, האיגודים האלה נוצרו ב-2016 במשבר, כדי להגן על כדי שלא יפשטו רגל, זאת אומרת, כדי שחברות שומרות אחת על השנייה בעצם. אז כן, אז זו תעשייה מאוד... אחרי הרבה קונסולידציה, וזהו, נאחל לבריאות. אוקיי, רק עוד הערה אחת לגבי תחומים שהם מבינים שיותר גרוע, ולאו דווקא זה מהר, נגיד, שימי במכפיל רווח אחד. עכשיו, כולם ברור שהרווח ירד, אבל כל רבעון שיורד יותר לאט ממה שחשבו, נצבר שם מלא ערך, כי כאילו התזרים יחסית לשווי החברה הוא אסטרונומי. כן. אז מספיק שהתהליך שחושבים יקרה קצת יותר לאט, עדיין נצבר המון כסף. בואו נעבור ככה לתחום הבא ככה, שיהיה זה. טוב, אנחנו היינו בים, אולי נעלה לאוויר. יאללה, היינו בים, ואז לחזור לאדמה. אוקיי. חברות תעופה? כן, תראו, חברות תעופה, אנחנו לא השקענו בחברות תעופה, אלא שוב באיזה ספק, בחברה שעושה ליסינג למטוסים. איך החברה נקראת? קורוס אביאיישן. קורוס אביאיישן, איך הסימבול שלה? CHR, נסחרת בקנדה. CHR, אוקיי. אז צריך להגיד, אתה יודע, חברות תעופה באופן כללי זה עסק מאוד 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 קשה, אנחנו לא משקיעים ממש בחברות תעופה. כן, חוץ מ-Southwest Airline, רובם ידעו... מה שנקרא, הם אוהבות לפשוט רגל. כן. כמו שבאפט תמיד אומר שאם אם קפיטליסט היה פוגש את האחים רייט, אז היה צריך לראות בהם, כי המון קפיטל הופסד במאה השנה האחרונה בחברות תעופה. בחברות תעופה, כן. כן. זה אגב שיעור מאוד, מאוד מעניין לגבי, דיברנו על חברות איכותיות וחברות לא איכותיות, אז תראה, שוק, היום, כמות הטיסות היום היא, לא יודע, פי כמה מלפני 100 שנה, זה פשוט עולם אחר, נכון? נכון. אז תעשייה בעצם שצמחה והתפתחה ושוק שנהיה ענקי, אבל כמעט כל החברות מפסידות כסף, אז צריך הרבה דברים צריכים לקרות בשביל שעסק יהיה טוב, זאת אומרת, זה לא מספיק שהשוק יהיה טוב, גם הדינמיקה התחרותית של העסק צריכה להיות טובה. אני בכלל אומר, כאילו, בסקטור תעופה, למה אני לא כל כך אוהב את הסקטור הזה, ואז דבר רגע על התזה שלך ושזה חברת ליסינג, אני לא אוהב מוצרים שהם מוצרי קומודיטי. מה הכוונה? ברגע שיש מוצר שעולה הרבה כסף, ותפעיל אותו, דורש קאפקס, ווואלה, מטוס דורש קאפקס, קאפקס זה כאילו תחזוקה, בסוף אתם לא רוצים לטוס במטוס שאתה עושה לכם באמצע טיסה. המנועים לא עובדים, אבל אין מה לעשות, היה קיצוצים, עמכם הסליחה, אוקיי? ואז זה דורש הרבה תחזוקה, ובסוף הריב הוא בעיקר על המחיר. איפה שהריב הוא בעיקר על המחיר, אגב, גם סלולר בארץ קצת מזכיר את זה, כלומר שאין בידוד, זה לא שאתם אומרים, בריטיש איירווייז, איזה יופי, אני אשלם $3,000, למרות שיש לי טיסת אל על $300,
לא, הריב הוא בסוף על המחיר, וזה לא משנה כמה אתם נשבעים שלא תטוסו בחברה כזו או אחרת, בסוף מזמינים בדרך כלל כן. לפי המחיר, זה התזת שוט. מה כל כך מעניין בקורוס אביאשן? אז קודם כל אתה צודק לגמרי, ובאפט איתך. החברה הזאת היא לא חברת תעופה, היא בעצם עושה ליסינג למטוסים, שמה ששונה שם זה שהם בעצם מזכירים את המטוסים לחברות תעופה, בפרט היה להם הסכם מאוד טוב עם אייר קנדה, כך שגם כשהמטוסים על הקרקע, הם המשיכו לקבל כסף מהלקוח, כי הם בעצם המזכיר, הם לא החברת תעופה עצמה, הם לא לוקחים את הסיכון הגדול מאוד שבעצם קרה בקורונה, וזה שהטיסות התבטלו. עכשיו, הסיבה שאני דווקא בחרתי להזכיר את החברה הזאת, היא כי זו דוגמה מעולה להשקעת ערך, או לסיטואציה של undervaluation שדיברנו עליה, שחברה שנסחרת מתחת לשווי שלה. מה קרה? פרץ משבר הקורונה, בסדר? כל עולם התעופה נעצר ונכנס למשבר הכי חמור שלו by far אי פעם. ומה שהשוק המניות עושה בזמנים כאלה, זה בעצם זורק הכל. אוקיי? כל מה שמריח מתעופה אפילו, נמכר. בין אם זה קרנות מתמחות שעושות את זה, בקיצור, זורקים הכל בלי הבחנה של מה קורה. והרבה פעמים כשזה קורה, שיש סקטור שהוא באמת, שהצהרות בו אמיתיות, אבל יש שם חברה שיודעת להתחמק מהצהרה, כמו קורוס, שבזכות אותו הסכם מעולה עם הלקוח המרכזי שלהם, אייר קנדה, בעצם ידעו לשמור על תזרים מזומנים חיובי לאורך המשבר, אז המניות שלהם נופלות סתם. והחברה נסחרה, עדיין נסחרת אגב, הרבה מתחת לשווי שלה בעולם תקין. ואמרנו, אנחנו השקענו במשבר ויש לנו סבלנות. זאת אומרת, אנחנו חשבנו שיקח לתעופה הרבה שנים להתאושש עד 2025, אבל הנה אנחנו רואים שכבר בקיץ הקרוב, לפחות ההזמנות לטיסות הן בשיא של כל הזמנים, ובקרוב מאוד גם הטיסות עצמן יהיו בשיא של כל הזמנים. אז אתה אומר, רגע, אם אני מסתכל על הערך פה החבוי, אוקיי, או כאילו מה התזה הבסיסית, ושוב, אני טיפה מפשט יתר על המידה, כי יש הרבה פרמטרים, אני רוצה שזה יהיה קצת לימודי. זה בגדול, כל סקטור התעופה בקורונה היה סופר מוקצה, אבל בסוף יש לך מטוס, זה יותר דומה לחברת נדל"ן, כלומר, זה כמו שהיה לך את AMC, שהיא חברת סרטים שכמעט פשטה רגל, אבל, כי גם יש לה הרבה חוב, הרי חברות תעופה הן לא פשטות רגל כי הן לא רווחיות, כי פשוט שהן מלא חוב, אז הרווחיות לאו דווקא יכולה לשרת את החוב, כי מטוס עולה מלא כסף. אז מה שבאו באותו EPR, שאגב גם ירדה מ-70 ל-7, כאילו, או שזה חברת ריט בתחום הנדל"ן, שתפסתי את המעניינת, אמרו את הדבר הבא, אוקיי, בוא נניח שקולנוע פושט את הרגל, כי היה לו יותר מדי חוב. הוא פאקינג קרס, אני אביא את זה למתפעל אחר, כאילו עדיין יש את הקולנוע, הם ממלא חוב, כי הם בדיוק שדרגו את הקולנוע והפכו את הקולנוע להרבה יותר איכותי, וכאילו הם עשו הפרדה בין זה שהקולנוע עמוס בחוב הזה, זה לא כמו המטוס. זאת אומרת, פה בעצם הם ירדו עם כל הסקטור, אבל הם ההשכרה של המטוס, אז אולי הלקוחות הביאו להם קצת דיליי בתשלום, אבל בסוף הם רוצים לטוס, הם יצטרכו שם את כל הכסף. כאילו זה כן, בהחלט כן. אני חושב, קודם כל האנלוגיה שלך לחברת נדל"ן היא מאוד יפה בהקשר הזה, זה באמת נכון. וכל מה אני חושב שהשיעור המעניין שאפשר לקחת ממנו, היא שהרבה פעמים השוק מתייחס לסקטור בצורה אחידה, למרות שהוא לא אחיד. זאת אומרת, כל חברה יש לה את הסיפור שלה, וכך הרבה פעמים נוצרות הזדמנויות, שיש איזשהו טרנד מאוד
שלילי לגבי סקטור מסוים, אבל פתאום יש חברה שהיא דווקא בסדר, בגלל שהמודל העסקי שלה קצת שונה מהמרכז של הסקטור. וזה בעצם ההזדמנות. אגב, משהו שאני כבר למדתי את זה, זה מאוד נכון ב-recovery, כלומר שהכל נופל, אז יש הזדמנויות שכאילו כבר לא יחזרו, נגיד חברות איפה שפשוט את הרגל, וחברה כמו שאתה אומר שכאילו מאוד תצליח, אבל לא להתבלבל. אני שם דוגמא את EPR מכיר מאוד טוב, עשיתי מחקר שלהם על בתי קולנוע ואת כל הדברים האלה, ועל כמה הולכים בקולנוע לראות ספיידרמן החדש ומרוול ודברים כאלה, נכנסתי לדברים כאלה, לעומת רק יראו בבית, כי מה שקורה זה, אני ב-EPR השקעתי, דווקא זה היה, כשקצת ירדה טרום הקורונה, ואמרתי, טוב, כמה זה כבר יכול לרדת? חוזים, כמו מטוס, ו-15 שנה, 20 שנה, כי אף אחד לא ישקיע מלא בבית קולנוע אם זה לא ארוך טווח, ולדעת שמוזכר לטווח ארוך, בתחום שקרה, כמה זה יכול לרדת? יכול לרדת 80%, כי בהתחלה, כשתחום הוא מוקצה, הוא מוקצה. זה לא מעניין שהחברה, זה בכלל לא מעניין מה החברה עושה וכמה היא זה, וזה למה חשוב הפיזור, כי זה החולה אצלי, כאילו, שמשהו סנו, הוא סנו across the board, בריקאברי זה מטורף, זה יכול לטוס בחזרה במאות אחוזים, ויותר מזה, כי פתאום אומרים, רגע, זה באמת שונה, אבל בהתחלה, כן. בגלל זה חשוב פיזור תחומים שונים מסוים, אז אתה רק, אוקיי, עוד משהו לגבי החברה הזאת. וגם להיות, אתה יודע, להיות פתוח בעצמך, אם... וגם לא למקום, הירדה. זהו, כן, שזה קשה, זה הדבר הקשה. אנחנו, בזכות מחקר מאוד ממושך ומעמיק, יש לנו את הביטחון להחזיק בחברה, גם אם היא ירדה ב-80%, וזה קרה. ואז לחכות לעלייה. אז אולי גם להשקיע מה שאתה מבין, זה חשוב. כן, המשקיע שצריך לקנות את זה, הסימבול זה, קונים את זה, כאילו, זה חברה קנדית, איך קונים את זה? כאילו, אפשר בכל רגיל, משהו... כן. אוקיי. שבציין שאנחנו לא ממליצים על שום דבר. כן, כן, ברור, חברה, הכל לימודי, זה רק לשם הדוגמה. הרעיון הוא להבין מה זה ערך. אז פה זה תעופה, וזה לא בעצם תעופה, זה יותר דומה לנדל"ן. זה כאילו, אגב, דיסק כזה ממוצע, לכמה בדרך כלל... יש הסכמים קצרים, 3-5 שנים, ויש גם הסכם ל-15 שנה. הבנתי. זה מנעד די גדול. אוקיי, אגב, סתם, מסתכל על החברה. אם תרצה מטוס, נארגן לך גם חברה קצת לגבי מטוס, אז היא באמת מחזיקה 5 מטוסי איירבוס A220, ולא מכיר לעומק את אמברר, 6 מטוסים, ומה זה? אבילנד דש 8. דש 8, זה חברה, זה מטוס נוסעים קטן יותר, אם יצא לך... עם 82 מטוסים יש שם כזה, הרבה. כן, זה מטוס של, אני לא זוכר, 40 או 50 נוסעים, אם יצא לך, זה טורבופרופ, זה עם המנועים של פעם, טיסות מקומיות בארצות הברית, בקנדה, זה מטוסים בעיקר של טיסות מקומיות. מקומיות קטנות, יש את המיראז' 20, מה זה המיראז' הזה? לא מכיר כל מטוס, יש להם צי היום של 400 מטוסים כמעט, אבל הם מתמחים במטוסים קטנים יחסית, עד 80 נוסעים. הבנתי. זה הפורטו של החברה הזאת, הם למדו לתחזק את המטוסים האלה. לתחזק אותם, לקנות אותם בזול, ויתרון לתחזוקה, וכאילו אאוטסורסינג לזה. יש פה איזשהו יתרון תחרותי, בעיקר מה יתרון תחרותי בדיוק? כן, אז עדין, הם צברו בסוג הזה של מומחיות, בסוג הזה של מטוסים, מומחיות בתחזוקה שלהם. הבנתי, זה שם תחזוקה יותר זולה, ואז... אוקיי. כן, אז כל החברות מכל העולם באות אליהם לתפעל ולתחזק את המטוסים האלה. מהסוג הזה. מגניב, אוקיי. אז היינו כבר במים, עברנו לשמיים, מה הלאה? מה הלאה? ניסע לכביש. יאללה, בוא נעבור לכביש. זה כאילו היום יוצא תחבורה, אבל זה במקרה. כן, כן. זאת השקעה, שוב,
משבר, השקעה בחברה גרמנית שאנחנו מחזיקים בה כבר הרבה שנים, חברה שנקראת שפלר, שמספקת בעצם רכיבים מכניים לרכב, את השאסי של הרכב, מסבים שמחזיקים את הגלגלים, מסבים שגם משמשים במכונות שהן לא רכב, כמו רכבות וטורבינות רוח וכל מיני דברים כאלה. אבל עדיין חברה שהיא כאילו בסקטור הרכב נחשבת. אז... אגב, שאומרים ביטויים גרמניים, שפלר, למי שצריך איות, איך... אוקיי, לא משנה אחרי זה. תמשיך. זה, אף אחד לא יודע את החברה הזאת. זה מאוד גרמני. ה-SHA זה הסימבול, נסחרת בפרנקפורט. בקיצור, יש כאן, בשפלר נוצר שילוב של בעצם שני דברים. א', זה חברה שהיא באופן כללי טיפה מתחת לרדאר, זה תחום מאוד, מאוד אפור כזה, תעשיית מתכת ישנה, לא מאוד נוצץ, צרכנים לא מכירים אותה, זה חברות גרמניות, הן לא עושות הרבה רעש. אתם יודעים, בארץ כל סטארט-אפ ששווה $500 מיליון נדמה כאילו החברה הכי גדולה בעולם, אבל בגרמניה חברה של $5 מיליארד שקיימת כבר 60 שנה, מתנהלת ככה על מי מנוחות. אז גם, אז זו חברה שהיא לא בפוקוס של אף אחד, שזה טוב, לנו כמשקיעים. ושתיים, זו חברה שבעצם, כמו שאמרנו קודם, היא פגשה משבר שהוא קצר טווח. קצר טווח במקרה הזה זה שנה, שנתיים, אבל הערך שלה לטווח הארוך היה ונותר גבוה. שנספר יותר על מה קרה שם? כן. יש לנו זמן בכלל. כן, לא, טוב, כזה מעניין. אולי טיפה נתונים על החברה, עוד רגע אני אביא על מכפילים ודברים כאלה, אבל תמשיך קצת בסיפור, ואני... לדעתי, היום אתה כבר במכפיל רווח נמוך. בקיצור, תעשיית הרכב בשנים האחרונות במשבר עודף משבר. הצרות התחילו במלחמת הסחר בין סין לארצות הברית, והמשיכו בכל מיני מגבלות סביבתיות חדשות שיצאו גם באירופה וגם בסין, והמשיכו בקורונה, והמשיכו במשבר השבבים שקורה בימים אלה. כך שלמעשה חברות הרכב מכרו בערך קרוב ל-100 מיליון רכבים בשנים 2017, 2016, 2018, והיום אנחנו על בערך 30% פחות, שזה דרמה, זאת אומרת, אין תעשיות מרכזיות שהתכווצו בכל כך הרבה. וכל הדברים האלה, אפילו משבר של שנה או שנתיים במקרה הזה, הוא משבר קצר טווח, זאת אומרת, זה דברים שאנחנו רואים שהם דינמיים, זאת אומרת, ירידה בביקוש בגלל הקורונה, משבר שבבים שעובדים עליו כדי לפתור אותו, ואנחנו רואים שב-2023 הוא כבר ייפטר. זה אוסף של דברים שבעצם פוגעים בחברה, ופוגעים בה באמת, אבל... וזה גורם להרבה מאוד משקיעים בכלל לא להסתכל קדימה. הם אומרים, הרבעון הבא או הרבעון שאחריו נראים גרוע, בוא נעזוב. ופה נוצרת הזדמנות למשקיעי ערך שמסתכלים לטווח ארוך. אז אנחנו ראינו שלמרות כל המשברים, שפלר זה חברה עם הנהלה מצוינת, בעצם ניצלה את המשברים בשוק כדי להתייעל, לפטר את העובדים שלא היה צריך, ולהשבית את קווי הייצור הישנים, להשמיש קווי ייצור חדשים, ועוד ועוד. ולמעשה, כבר היום, באיזה מכפיל החברה, כבר
מצאת? אני אני חושב שזה באזור 6 על ה-12 חודשים האחרונים. על הרווח, אני מסתכל פה על ה... אוקיי, עוד שנייה אני אגיד. טיפה פחות. אז כבר היום החברה, אפילו שהתעשייה עדיין לא לגמרי בריאה, היא נסחרת במכפיל לא הגיוני, מכפיל רווח 6, חברה שגם מחלקת דיבידנד וגם צפויה להכניס הרבה יותר. ואנחנו חושבים שיקרו שני דברים. א', משבר השבבים יחלוף ותעשיית הרכב תתאושש ותחזור לייצר בעצם, לייצר ולמכור רכבים בקצב הטבעי שלה. כן, יש ירידה, הסתכלתי פה על total numbers of, בירידה. כאילו, היה ירידה... היה משמעותית. כן. אז בעצם יקרו שני דברים. התעשייה תחזור להיות בריאה, ובעצם הלקוחות של שפלר יחזרו לייצר ולמכור מכוניות. מי הלקוחות המרכזיים של החברה? חברות כמו BMW, פולקסווגן, מרצדס, גם יצרניות אמריקאיות כמו פורד, יצרניות בתחום התעשייה, למשל חלק מהטורבינות רוח בסין. צריך להגיד את זה גם, המכפיל רווח הוא 5.65, והתשואה דיבידנד היא כמעט 9%, והשווי שוק היום הוא $1 מיליארד, שזה $1 מיליארד. לא, נראה לי בשווי שוק יש שם איזה טעות, זה קצת יותר. בוא נראה למה זה... אמור להיות קרוב ל-4. בוא נראה את זה, אבל אוקיי, מכפיל באמת מאוד... כן. מכפיל נמוך, ושוב, אנחנו חושבים שגם הרווח... לא, שווי שוק הוא $1 מיליארד, זה מה שרשום פה, מכפיל רווח 5.65, תשואה דיבידנד 9, תאריך הנפקה 1946, ורק כדי להבין, האמת זה לפעמים, אני מקווה שזה נכון, אבל חברה עם ותק מ-1946, 83,000 עובדים, זה יכול להיות? כאילו, זה מספרים, כאילו, זה חברות עצומות בגודלם. למה אני מסתכל על זה לפעמים? כי אתה אומר, רגע, אם זה שווה $1 מיליארד, בטח יש גם חוב, אז יש מה שנקרא Enterprise Value שהוא שונה, כי כל חברה היא טיפה מינוף. פתאום זה קצת סניאות שחברה כמו מאנדיי שווה 17 מיליארד, כאילו פי 17 מחברה עם 83,000 עובדים, שמספקת את ה... לפעמים טוב לראות גם מזה וגם מזה, אבל תמשיך רגע עם התזה, כאילו... איפה הערך החבוי, כאילו, בוא ננסה... תראה, אז פה זה פשוט, זה מאוד קל לראות. קודם כל, כבר במחיר הנוכחי, זה מכפיל נמוך מדי, חברה יציבה, היא איתנו 60 שנה, היא תהיה גם עוד 60 שנה. האחיזה שלה בשוק והיתרון התחרותי הם מאוד משמעותיים פה. למה? תסביר. כאילו נשמע הגיוני שאתה חלפים מרכב, אתה לא מחליף כי אתה צריך לייצר, אבל כאילו בוא תן את האינפוט שלך. אז תראה, מה שקורה זה שאתה בתור יצרן רכב, אתה מתכנן הרבה שנים קדימה. בסדר, נגיד ה-BMW שאתה תקנה בעוד 5 שנים, הדיזיין שלה כבר סגור. והדיזיין שלה נעשה ביחד עם שפלר, זאת אומרת, הרכיב כבר הוצב ותוכנן בשבילך. אז בעצם עלות ההחלפה של שפלר כספק עבור הלקוח היא דמיונית כמעט, וזה בעצם נובע מהעובדה ששפלר פשוט יודעים לייצר ברמת אמינות מאוד מאוד גבוהה. אני הייתי בשניים מהמפעלים של שפלר, ואתה יכול, יצא לי לנתח או לראות את תהליך הייצור שם, וזה משהו אחר מכל הנוף הזה של תעשיית המתכת, ויצא לי להיות בהרבה מפעלי מתכת בחיי. זה פשוט רמת איכות ייצור גבוהה, שמתרגמת לאמינות מאוד מאוד גבוהה של המוצר, שזה דבר קריטי, כי אתה לא רוצה שהגלגל שלך ברכב יעוף במהלך הסיבוב, ומה שמחזיק אותו במקום זה מעיסב של שפלר. אז אתה רוצה שהמוצר הזה יהיה אמין, ולכן יצרנית כמו BMW
היא לא תחליף, בוא נגיד, יהיה לה מאוד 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 קשה להחליף את שפלר כספק של רכיב שהוא כל כך חשוב ומרכזי. אוקיי, כן, האמת נשמע די הגיוני. אז לפחות התזה שלנו, וזה לא קרה עד עכשיו, זאת אומרת, זה לקוחות של 20-30 שנה, אז אולי אפילו יותר. אז זה למשל, אתה יודע, נגיד Monday, אני לא יודע איפה Monday תהיה עוד 5 שנים, או עוד 10 שנים. יכול להיות שהיא תהיה גוגל הבאה, באמת יכול להיות. אנחנו פשוט לא יודעים לנתח את הסיטואציה. שפלר, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים להגיד ברמת ביטחון יחסית טובה, איפה היא תהיה עוד 5 או עוד 10 שנים. עדיין תמכור חלקי רכב, אבל לא רק, היא לא עושה רק רכב, אני רואה, כן, היא מפתחת עוד דברים, כאילו, יש הפעילות, זה דומה למה שמפרסמים בבתי השקעות, הפעילות ריבה ופעילות צמיחה, כמו שאומרים, הגמל, פנסיה, השתלמות, קרנות נאמנות, זה ריבה, וההשקעות האלטרנטיביות, נגיד, צמיחה. אז... לא שמעתי שאומרים את זה. לא, כל מיני מצגות שבבתי השקעות, כאילו אומרים לך... אז אצלם הם אומרים ה-mature business זה engine transmission ברינקס, וה-e-mobility זה נגיד, או כל מיני ביטויים שאתה מספיק מכיר. זה לא שפה פורמלית לרכב חשמלי? כן, hybrid system אני רואה פה, fuses, כל מיני כאלה. לא כל כך מפתיע, זאת אומרת, רכב חשמלי זה מנוע צמיחה רציני, מחלקת הרכב החשמלי בתוך שפלר צומחת ב100% בשנה. שזה אומר בעצם תיבות תמסורת לרכבים חשמליים, רכיבים שונים מכניים שהם שונים ברכב החשמלי מרכב מסורתי. כל אלה מוצרים ששפלר מספקת. ושוב, הרעיון הוא בעצם לייצר איזושהי הערכה שמרנית לכמה שהחברה הזאת תצליח להרוויח ב5 או ב10 שנים הקרובות, שאנחנו מאמינים שזה במקרה של חברה כמו שפלר זה משימה אפשרית, ולגזור מהרווחים האלה את השווי האמיתי שלה היום. ובגלל שהתעשייה היום עדיין מחוץ לאופנה ובכל מיני דברים שליליים בטווח הקצר, אז המחיר של המניה היום, שלא זוכר, באזור 5 ומשהו יורו, נכון. אנחנו חושבים שהשווי האמיתי של החברה הוא בערך פי 2 או יותר, וכמובן זה יבוא לידי ביטוי, כמו שבנג'מין גרם לימד אותנו, נחזור להתחלה, כשהאופנה תתחלף, והיא תמיד מתחלפת, אז זה יבוא לידי ביטוי גם במחיר המניה. כן, אגב, סתם כדי להבין טיפה צניעות בנושא מכפיל המחירות, שמישהו יעשה דאבל צ'ק, כי באתר יאו פייננס נותן לי שזה שווה מיליארד יורו, רק לוודא תוך כדי השידור ותכתבו לי בצ'אט, אבל לגבי מכפיל המחירות, שכולם דיברו על מכפיל המחירות 20 וכו', שפלר מוכרת כמעט ב9 מיליארד יורו בשנה. אז אם היא שווה מיליארד, כאילו שתבינו, זה מכפיל מחירות נמוך משמעותית מאחד, אבל אני אשמח שמישהו יעשה דאבל צ'ק. יש שם, כן, לדעתי יש שם מספרים לא לגמרי מדויקים. באתר. אולי איזה מחלקה מסוימת או משהו... כן. שפלר מוכרת בערך ב14 מיליארד זה, ושווה בערך 4. היחס הוא דומה למה שאמרת, אולי זה איזה מטבע אחר או משהו כזה. אגב, שואל פה איציק, נגיד, ודני, והרבה איך משפיע באמת כל הקטע של ה-EV, כלומר, שואל פה דני, איך השפיע מעבר ל-EV, שואל פה איציק, איך זה מסתדר, עם מעבר חשמליים, קיצר זה די פעמיים אותה שאלה בוורסיה. כן, והיא שאלה מצוינת. אז בעצם שפלר השקיע הרבה... בואו נתחיל בהתחלה, בסדר? רכב חשמלי עדיין צריך את המערכות ששפלר מייצרת. זאת אומרת, הוא עדיין צריך שסי, הוא עדיין צריך מסבים שיחזיקו את הגלגלים, הוא עדיין צריך תיבת תמסורת בין המנוע לגלגלים, וכל הרכיבים האלה הם קצת שונים ממה שיש במנוע בעירה פנימית.
אז שפלר, כמו שציינתי, הנהלה באמת יוצא דופן לחיוב. הם במשחק הזה כבר הרבה מאוד שנים, בנו בהדרגה קווי ייצור למוצרים לרכבים חשמליים, ובשקט שפלר היום מוכרת מעל 2 מיליארד יורו בשנה, רק מערכות לרכבים חשמליים. אגב, הסטיקר של החברה למי ששאל, SHA, ומיכאל בוזנוס. מיכאל כותב לנו שלפי טריידינג ויו, שפלר השווי 3.7 מיליארד יורו. מיכאל, אם אתה גם יכול רק את הנושא של כמה מחירות וזה, סתם שכבר... כן, המחירות הן באזור 14 מיליארד, זה יכול להגיד לך בוודאות. שים לב שזה באמת מכפיל מחירות 0.3 כזה. בערך 0.3, איפה זה. אז אנחנו לא בונים על זה שהמחירות של שפלר יעלו פי 100. גם לא פי 10. הם אולי יעלו... אפילו יישארו אותו דבר. אפילו יישארו, אני חושב שהם יעלו, אבל אפילו יישארו אותו דבר. ועדיין היכולת שלנו להרוויח כאן, לעשות 2x על ההשקעה, אנחנו מאמינים שהיא גבוהה. אבל שוב, צריך סבלנות. אנחנו בשפלר כבר כמה שנים, ונכנסנו במשבר הראשון, ולא חשבנו שגם תהיה קורונה, ומשבר שבבים וכו'. אבל שיש ערך אמיתי בחברה, אז אנחנו מרגישים מאוד בנוח להחזיק בה, ואם מחר היית אומר לי שסוגרים את הבורסה ל5 שנים, או ל10 שנים אפילו, ואני תקוע עם מניות שפלר, הייתי מרגיש נהדר. אוקיי, אז אהבתי את זה, מה קורה הרבה פעמים בחברה? אם הבורסה נסגרת, כמה מרגישים בנוח להתעורר עם אותה חברה בעוד 5 או 10 שנים, זה גם שאלה שאני חושב שהיא... זה, אז ככה בואו ככה, אני יותר לקראת סיום. היינו בלמטה, בים, היינו בלמעלה, היינו על הכביש. בואו תן ככה דוגמה אחרונה אולי שזה, ונתחיל לסכם ככה, וגם אם יש שאלות ככה, אז אני אקריא אותם. אוקיי. אולי נסיים בנימה אופטימית בחברת בירה, שדיברנו עליה בעבר. נצא לפאב ביחד כולנו אחרי שדיברנו על שסי. כן. אז יותר מעניין, השקענו בחברה אנגלית, מרסטונס, שמייצרת, כאילו מפעילה רשת של פאבים ומסעדות, בעיקר פאבים, ברחבי אנגליה, וגם מייצרת בירה, מגוון גדול של מותגים, ואולי יותר חשוב מההשקעה כאן, רצינו ללמוד על איך אנחנו חושבים על השקעות והשקעות ערך. אז מרסטונס חשבנו, כשהשקענו, שהיא החברה הכי יציבה בפורטפוליו שלנו. כי בערך 100 שנה, עד פרוץ הקורונה, היא הייתה יציבה. אותם הכנסות, אותם רווחים, האנגלים תמיד שותים בירה, הכל מאוד מאוד משעמם. כן, היא הוקמה ב-1834, אני רואה. כן. באמת, חברה משעממת, בסדר? זה לפחות מה שחשבנו, אוקיי? ואז בעצם פרצה הקורונה, הפאבים נסגרו, ורואים משהו שכמעט לא רואים אף פעם, חברה שיש לה רבעון או חציון עם הכנסות 0. ראית פעם דבר כזה? אוקיי. נדיר, נכון? לא רווח 0, הכנסות 0. בקיצור, בסוף, החברה הרבה תלאות, לא ניכנס כאן לכל התזה, אלא רק לומר שהחברה נקלעה למשבר אמיתי, וכאן החוב שלה בא למבחן. זאת אומרת, ברגע שאתה פתאום לא מכניס כסף, אז אתה צריך עדיין לשלם את הריבית, אז אתה עומד למבחן, ופה הם עברו את המבחן הזה בהצלחה, עשו כל מיני מהלכים, גם התמזגו עם קרלסברג, מזגו חלק מהעסק עם קרלסברג, גם עבדו מול בעלי החוב, אבל השיעור הכי חשוב שאני למדתי מזה, הוא שגם בחברה,
ובהשקעה שנדמה לכם הכי יציבה בעולם, תמיד חשוב לשמור על מה שנקרא מרווח ביטחון, על margin of safety, שזה אומר, דמיינו תרחיש הכי גרוע שאתם יכולים לדמיין, ותכפילו אותו בכמה, ותראו שהחברה עדיין מסתדרת, שהיא יכולה להחזיר את החוב שלה, שהיא לא נקלט לאיזשהו בעיה, אני חושב שזה... אז מה מעניין בה? זה השיעור הכי חשוב. מה הערך? מה שמעניין במרסטון זה שהיא עדיין היום מתומחרת במחירי המשבר. כיוון שהדוח האחרון, החברה הזאת מדווחת אחת לחצי שנה ולא אחת לרבעון, כמו שאנחנו רגילים משווקים אחרים. באנגליה מדווחים אחת לחצי שנה. אז בעצם הדיווח האחרון עדיין הוא בתקופת האומיקרון, שהפאבים היו ריקים והיה עוד הרבה מאוד מגבלות. ולמעשה החברה הזאת נסחרת במחיר מאוד מאוד נמוך, ביחס לרווחים ההיסטוריים שלה, כשכל הפאבים פועלים והכל נורמלי וכו'. ואנחנו חושבים היום זה כבר המצב, זאת אומרת, היום כבר אין מגבלות קורונה, הפאבים מלאים. מה הרווח המייצג שלה? אני רואה פה אזור ה-200 מיליון פעמים, 100 מיליון. היו באזור ה-100 מיליון. האופרייטינג אינקאם, האמת יש פה הבדל אדיר בין האופרייטינג, יש פה הנדל"ן בבעלותם אגב? כן, ולכן צריך לשלם עליו ריבית, וזה ההבדל שאתה רואה. אז בקיצור, צריך להסתכל על הרווח נגיד של 2019 או 2018 או משהו כזה, רק שאני לא מציין מספר, כיוון שיש כאן כל מיני התאמות שצריך לעשות, כי יש שם כל מיני עניינים חשבונאיים לא סטנדרטיים מבחינת הנדל"ן. אז מה הערך החבוי פה לכאילו? אבל הערך החבוי פה זה שוב, משחק של טווח קצר, טווח ארוך. החברה הזאת מתומחרת, כאילו הקורונה תימשך לנצח. בסדר? היא מתומחרת לפי ההכנסות והרווחים בעצם של השנה וחצי האחרונות, שהיו איומות ונוראות. אם מסתכלים על השנים שעברו, על הרווחים הנורמליים שלה, אז היא בטח נסחרת במכפיל 2 או 3 על הרווחים האלה, וכל מה שצריך זה בעצם את הסבלנות לחכות לחזרה לנורמל, זה הכל. עכשיו שוב, אני אציין שזאת כן חברה שהיא הייתה ועד היום מאוד גבולית מבחינת החוב שלה. זה לא, מה שנקרא, לא התזה הכי פשוטה ולא דוגמה קלאסית להשקעה שהיום, אם לא הייתי מכיר את החברה, היינו מדברים עליה כאן. אבל כן דוגמה מעניינת להזדמנויות שנוצרות בזמן משבר, ושצריך לדעת להסתכל 5 שנים קדימה, או 10 שנים קדימה, וגם היום כשהפאבים, או לפני חצי שנה, כשהפאבים היו סגורים, להגיד, אוקיי, עוד 5 שנים אנחנו נמשיך לצאת לפאבים, נמשיך לשתות בירה, ואם התשובה היא כן, אז כנראה שזאת השקעה טובה. אוקיי, קודם פה שהיה מאוד מעניין. בואו ככה, אני רוצה להתחיל לסכם, אני אתן לכם רגע, אתה רוצה שאני אתן את הסיכום שלי ואתה את שלך, אתה את שלך, אני את שלי, איך אתה רוצה שנעשה את זה? בואו ככה תיתן את התובנות המרכזיות שלך, כאילו איך משקיע נהפך לדעתך להיות משקיע טוב יותר. אני גם אתן כמה מילים על הקרן ככה למי שמתעניין. שאפשר להגיד צורות ודברים כאלה, כי זה הרגולציה, אבל מי שמתעניין ויתרשם, אז כמובן שנעשה את החיבור, ותן קודם כל, משקיע שרוצה להיות משקיע טוב יותר. בין אם משקיע את רוב הכסף דרך הפנסיה, גם השתלמות וצריך להיות על מסלול, או בכלל האחוז מניות שהוא צריך להיות בו היום, לדעתך זה כבר תקופה מספיק מעניין בשביל להגדיל מניות, או שעדיין הקושי עוד לפנינו, או בכלל משקיע בחירת חברות יותר טובה, טיפים ככה. כן. אז אני אסכם באמת, שוב, אני רק פה חוזר על דברים שאנשים חכמים ממני אמרו בעבר. אני חושב שמשקיע כדי להיות משקיע טוב ובאמת לנצח את המדד לאורך זמן, צריך
להצליח להסתכל לטווח הרחוק, להסתכל 5 שנים קדימה, או אפילו 10 שנים קדימה, באופן שבו הוא חושב, ולדעת להתעלות מעל הרעש והטרנד והאופנה שקורית בחודש הנוכחי או בחודש הבא. אולי אני אסכם את זה בציטוט אחד של באפט שאני מאוד אוהב, שהוא אמר, אני אף פעם לא יודע מתי לקנות מניות, אני יודע אם לקנות מניות. אהבתי את המשפט. הוא אומר, I don't know when to buy stocks, I know whether to buy stocks. אז שאלת אותי, אז למה הוא התכוון? בדיוק, למה, בוא תן את ה... הוא התכוון זה הפשט, מה הדרש? הוא התכוון שבשביל להיות משקיע טוב, או לפחות להיות משקיע כמו שהוא עובד, הרעיון הוא לא לנסות לתזמן את השוק ולהגיד האם עכשיו כבר נכון להיכנס, או נכון להיכנס עוד חודש, או עוד חודשיים, או לפני חודש, אלא להסתכל על המחיר, לא על המתי, אלא על האם, על המחיר מול הערך. זאת אומרת, האם הסיטואציה הזאת מצדיקה השקעה או לא, ואם התשובה היא כן, אז להשקיע, וללכת עם ההשקעה שלך לטווח ארוך. ואנחנו, אגב, חושבים שהיום יש הרבה מניות שהתשובה להם היא כן. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעיניי בתקופה הכי טובה להשקיע במניות מאז אפריל 2020. אנחנו היום, ומשקיעי ערך בכלל, אנחנו היום בשיא הפעילות. קמים שעה קודם והולכים לישון שעה יותר מאוחר, ככל שיש עוד שעות ביממה, כי באמת יש עכשיו הרבה הזדמנויות טובות. שוב, האם הם יהיו יותר טובות בעוד חודשיים? אין לי מושג, אבל אם נקשיב לוורן באפט, אז זה לא השאלה החשובה. השאלה החשובה, אם יש השקעה שאתם בטוחים שבמחיר הנוכחי עסקה טובה בפני עצמה. בדיוק, שהיא עסקה טובה ושעוד 5 שנים היא תהיה שווה הרבה יותר מהיום. אהבתי מאוד. אני אתן את הסיכום שלי קצת דווקא מהסשן הזה. יש סשן נוסף על חברות שהן מעניינות בלי קשר, ודווקא אנחנו בתקופת משבר, אז מן הסתם זה יצא גם יותר קשור למניות שקשורות בצורה כזו או אחרת לתחומים עם משבר, אבל כשתחום נופל, אז תחום נופל, אוקיי. זה הרבה פעמים יכול להיות, הנה עכשיו נגיד האשראי חוץ-בנקאי, קרא את המקרה שקרה לא קרה או לא מכיר את זה לעומק, אבל יונט, גיבוי, כל שמות כאלה, אז מן הסתם זה מפיל את כל התחום. כשאתה הפרשות של בנקים, כל הבנקים נפלו, כל המניות, גם מניות שנהנו מהקורונה, בהתחלה ירדו, כלומר, אמזון הקורונה עשתה טוב, ובהתחלה שהתחילה הקורונה, היא ירדה. כלומר, בירידה זורקים הכל, מה שנקרא קש, כאילו, show me the money בקש, והרבה פעמים גם קרנות נאלצות למכור את מה שהכי טוב, כי מה שלא טוב, יש פחות סחירות, יש פה הרבה אלמנטים שתמיד אפשר לצאת מפוזיציה. וההבדל אחרי זה, שרואים אותו בין האם המלך שוחה ערום כביכול, או מי ערום ומי בגדים, הוא דווקא בריקאברי. כלומר, שפתאום הנתונים האמיתיים מתחילים להתגלות. ובעצם צריך להבין, כלומר, אם יש 2 דברים חשובים כאילו שאני לוקח פה. אחד זה, אם מבינים את הסיבה שנכנסנו, והתמחור שנכנסנו הוא היה בסדר, כל עוד לא משהו השתנה בתזת הבסיס, אין מה לגעת, ורוב הטעויות הן פשוט חוסר ביטחון לגבי למה נכנסנו למה שנכנסנו. עכשיו, למה יש לנו חוסר ביטחון לגבי למה נכנסנו למה שנכנסנו? כי באמת רוב האנשים לא בדקו מספיק, או לא חזרו מספיק, אז נורא קל לערער
את הביטחון. אז המסקנה של זה, כאילו, תכנון יותר נכון, או הבנה, או הגדרה גם יותר נכון, אוקיי, זה בקט שאני מנהל, סתם דוגמה, ב-IRA לטווח הארוך, או זה בקט בקרן גידור, היא גם עוזרת למנוע את אותם טעויות מנטליות. עכשיו, בהערה האחרונה, אולי חשוב להגיד, השקעות ערך הם לאו דווקא חברות בדיסטרס מכפילים נמוכים. הוא פשוט שאתם מבינים, וכל אחד יכול לקחת את זה לתחום שלו, תחום עיסוקו. אתם מבינים משהו לגבי התחום, לגבי החברה, לגבי יתרון תחרותי בה, שהיא פשוט שווה יותר ממה שהיא שווה. עכשיו, דבר אחרון בהקשר הזה, כאילו אם גם יש חברה אחת עם מוצר קצת יותר מחברה אחרת, זה כאילו זניח, אתם אומרים, אוקיי, זה לא הרבה יותר טוב, אבל לפעמים התובנה שלכם ממוצר שאתם משתמשים בו, קצת יותר טוב, ולפעמים ההבדל בין לצמוח ולכבוש המון מהמרקט שייר, לבין למות. כי איפה אנשי המחירות הטובים רוצים לעבוד? במוצר יותר טוב, כי יותר קל למכור אותו. איפה הצמיחה תהיה, איפה זה, אפשר לראות את זה בפלאפונים, לא נכנס עם אפל, או עם אפל, אנשים חושבים שהוא מכשיר טוב או לא טוב, טולדנו חושב שאפל הוא מכשיר טוב, יש כאלה שיחלקו, אבל זה מדהים, הקצת יותר טוב הזה, כביכול הנתפס, גרם לחברה שרווחית ביפר יותר מכל חברות הטלפונים. השאלה אם אתם צריכים להבין את הקצת יותר טוב, לפני שזה מתומחר ונחלת הכלל. אגב, שאלה האחרונה אולי שמצא לשאול אותך, ואם זה ככה נתחיל לסיים. למה להיכנס? אוקיי, מצאת החברה טובה, אתה אומר, הבנת את הסיפור, תמחור טוב. מתי יוצאים מחברה? זה כאילו שאלה שאנשים אומרים לי, כאילו בין אם, וזה גם שאלה שאלתי באיזה כנס, את כל המוסדיים, מנהלי השקעות ראשיים של בארץ, מתי אתה יוצא מחברה, דוגמה למשהו שהצליח, אז אתה אומר, אוקיי, מכפילים יותר גבוהים, או תיתן את התשובה שלך, אבל גם מתי אתה מבין שאולי טעית בתזת הבסיס, ואתה יוצא ממשהו שהוא בהפסד, כי הרבה אנשים מופסדים והם אומרים, רגע, זה לא גם אף פעם למכור משהו בהפסד, כאילו, מה הסיבה לצאת ממשהו ברווח, מה הסיבה לצאת ממשהו בהפסד? התשובה לשאלה הזאת היא יחסית פשוטה, או לפחות פשוטה לתיאור. אם השקעת בחברה, נניח, והמניה שהשקעת בה ירדה הרבה, 50%. אוקיי, אז כמו שאמרת, יכול לקרות אחד משני דברים. או שיש שינוי בתזת הבסיס, זאת אומרת, בצפי שלך לעסק עצמו, לכמה שהוא ירוויח בשנים הקרובות. תן לי דוגמה, קרה לך פעם איזה חברה? תן לי דוגמה לחברה שזה קרה לך בה. בטח, בוודאי שזה קרה לי. למשל, השקענו פעם בחברת תשתיות אנגלית, בשם קוסטיין, שגילינו שבעצם יש שם חברה שבונה כבישים, וגילינו שיש שם הרבה בעיות שלא ידענו עליהם בכל מיני פרויקטים שהיו הפסדיים, והם היו צריכים בעצם לחסות, בעצם להחזיר תשלומים מאוד גבוהים ללקוחות. משהו שלא, טעות שטעינו בהערכה של ההנהלה, זאת אומרת, דיברנו בטלפון עם ההנהלה, הם אמרו לנו, תקשיבו, אין שום סיכוי שזה יקרה, וכמובן ש3 חודשים אחרי זה קרה. בקיצור, אז התזה השתנתה, עכשיו המניה ירדה, וירדה בצדק. אז זה קורה, אנחנו משתדלים שזה לא יקרה הרבה, יש דוגמה 1 או 2 שזה קרה לנו בולט בהיסטוריה. אוקיי, וברווח... ואז באמת צריך למכור. אגב, גם אם מניה עלתה, זה לא משנה. זאת אומרת, אם אתה חושב שהשווי, חשבת בהתחלה שהחברה שווה 100, קנית ב-50, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב שהחברה כבר לא שווה 100, היא כבר שווה 40, אז זה לא משנה מה מניה עשתה. תן לי דוגמה למשהו שאני אגיד, מכרת לתפיסתך מוקדם מדי, כי לא הבנת עד כמה הגל הוא ארוך, ואחת שאתה מרגיש שמכרת טוב, שיחסית מקסמת את הגל. כאילו, מתי אתה מכרתי, וגם מכרתי לא גיגי, כי לא הערכתי נכון את אורך הגל
כן, זה בדיוק אורח הגן, לא הלכתי לאכול את החברה. כן, כי כמי שנגיד בחר את וורן באפט אחרי 10 שנים, עשה טוב, אבל עשה טעות שהוא לא נשאר. שוב, אנחנו מוכרים כשהחברה נסחרת בשווי ההוגן שלה. תמיד, לא משנה. ברור. ככה אנחנו מוכרים. מתי הבנת שמכרת הרבה יותר מוקדם? גם כי המחיר עליו, וגם כי לא הערכת נכון, בחסר מדי את השווי ההוגן שלה. אז זה בהחלט קרה. זה קרה יותר מפעם אחת. אגב, אני אומר את זה הרבה, אנחנו יודעים לקנות טוב, אנחנו לא תמיד יודעים למכור טוב, למכור זה הרבה יותר קשה. השקענו פעם בחברה גרמנית נהדרת שנקראת איינהל, שמייצרת כלי עבודה, מקדחות ומקסיחות דשא וכאלה. זה היה להם טגליין, הם כאילו באו ואמרו, אנחנו כמו בוש, שזה כאילו המוביל הגרמני, אותו איכות, חצי מחיר, משהו כזה, וזה תפס מדהים, והחברה צמחה, היא כאילו בעצם הייתה חברת צמיחה, היא התרחבה גיאוגרפית כל הזמן, כאילו, כשאנחנו השקענו הייתה רק בשוויץ, גרמניה וזה, והיא התרחבה, פתחה בארצות הברית ובדרום אמריקה וזה וזה, ואנחנו היינו שמרנים מדי, והערכנו בחסר את הצמיחה שלה. בסדר, חשבנו שהיא תצמח, לא יודע, ב5% בשנה, וצמחה בסוף ב12 או ב15, ואז נוצר, מכרנו ואז היא עלתה עוד פי 2, בסדר? ועלתה בצדק, אגב, זה לא שזה המזל. כן, קנית אותה באיזה מכפיל, כאילו, מה היה מכפיל שקנית אז? אני כבר לא זוכר, זה היה באזור ה-8 או 10. הבנתי, 8 או 10, חברה שצומחת ב-12-15%, זה באמת כאילו... כן, אבל מכרנו מוקדם מדי, והיא עוד הכפילה את עצמה אחרי שמכרנו. מתי אתה מרגיש שמכרת טוב, כאילו שהגיע לערך? תן דוגמה... נגיד עכשיו, לאחרונה מכרנו חברה שהשקענו בה, חברה בתחום המחצבים, פחם וכאלה בארצות הברית. קנינו, חשבנו שהיא שווה בערך פי 2, עלתה 100 ומשהו אחוז, ובחרנו, קלאסי. עכשיו, שוב, אנחנו מחשבים את השווי פנימי באופן שמרני מאוד, וכשזה מגיע אז מוכרים. אז יכול להיות שהיא תעלה, ואני לא אחסיר שעת שינה. אם יש דבר אחד שהוא, זה ה-rule number one, never lose money, בסדר? אז rule number two, don't forget rule number one. אז למכור מוקדם מדי, זה לא נעים, אבל זה הרבה יותר טוב מלהחזיק חברה שאתה לא בטוח שהיא בערך בשווי שלה, ואתה כבר לא בטוח מה יכול להשתבש. טוב, היה מעניין מאוד. היה מעניין מאוד, גם יש לך פידבקים. אז תודה לכולם על ההאזנה. למי שכחשה סימבולים, נרשום אותם כזה בהערות. אתה יודע לו משהו לסיום? אתה רוצה זה? אז להגיד לילה טוב פשוט לכולם. אתה רוצה להגיד מה קורה שבוע הבא? המון תודה. כמובן מי שרוצה שנקשר לקרן וזה מוזמנים להשאיר. אני מאוד נהניתי בכל מקרה באופן אישי. שבוע הבא אנחנו... סגירה חודשית, אנחנו מקדימים אותה. סגירה חודשית מוקדמת. מיכאל כותב תודה לכם על עוד ערב עם תוכן מעניין. ומשפט מנצח של באפט. לא יודע מתי לקנות את המניה, אלא אם. הוא מאוד מאוד אהב את מדגיש לנו ככה גם את המשפט הספציפי הזה. גם רובי מצטרף לזה. קיצר. תודה רבה. תודה רבה לכולם. ולילה טוב. לילה טוב.